נתקלתי מיד בפעולת ציור, ציור פעולה מתרחש בין הקומה הרביעית וגג הקומה החמישית, ממש מולי, בחזית הבית השכן. ראיתי שני פועלים, ערביים, באדום ובירוק, צבעי דגל פלסטין, מחוברים, קשורים זה לזה, באופן מוזר, תורד, וקשורים גם לחדר הגג של הבניין, בסבח חבלים. וחבל אחד נוסף, מחובר לדלי, והדלי עולה ויורד, מתרוקן, מתמלא. נכנסתי הביתה, לא שקטה, והמשכתי להתבונן בהם דרך חלון, בחלק אחר של הבית, מבקשת להציץ מהם. בראשי, כמה שהדבר נשמע מופרך, עבר המאמר של בנט סיימון, על בקט וביון. כך, אחרי שנים רבות, כל כך שלא קראתי בו, חשבתי על יחסי תאומות, שליטה, אסון, ועל הצבעים, האדום והירוק, צבעי בגדי הפועלים, אשר בגלגל הצבעים נחשבים כצבעים משלימים. ראיתי גם את רגליו הלא מוגנות מספיק של הפועל המסייד, כשהוא עומד על מזגן, ואת הפועל שעומד על הגג נשען, מתבונן בצובע, שעון כמו חגב. יצאתי שוב, חרישית, למרפסת. השארתי בין המעקות מצלמת וידאו על חצובה. והלכתי ליומי. את מה שראיתי אני, מיד עם שובי לביתי, על גבי מסך מצלמת הוידאו שלי, אני עומדת להראות גם לכם, בגרסה מקוצרת. מוקדש לבקט, לביון ולאסון. או בלשונו של ביון, לקטסטרופה. אני מבקשת להקרין את עבודתי, התקפות על חיבור 2, הכפיל, 2003 עד 2006, 7 דקות ו-10 שניות. תיאור מקרה, לינק, B פלוס B.
כשהגעתי הביתה, יצאתי למרפסת. הפועלים כבר לא היו שם. נותרה רצועת צבע לבנה, צורת חטא, שליוותה את מסגרת החלון. הייתה לי הרגשה מוזרה, דומה לזאת שגרמה לי להשאיר שם את המצלמה, מצלמת הוידאו. המצלמה נשענה שעונה על גבי החצובה, חיכתה לי בחוץ, מציצה, מבין שני המעקות האפורים. החזרתי את הסרט לאחור, מבקשת לראות את מה שצילמה המצלמה עבורי. כשראיתי את הנפילה, רצתי למרפסת. הזמן שחלף, קפה. רצתי לחפש את עקבות האסון. כמו בלורנס, לא נשאר דבר. הצלה היא מוטיב חוזר בעבודה שלי. תקיפה והצלה. המציל, כמו לורנס, כמו ביון, ביון המתקיף את מטופליו בפירושיו, ויותר מאוחר חוזר להצילם. נראות יש בדרך כלל רק לפעולת ההצלה. את מה שקדם להצלה מבקשים לרוב להעלים. לא רק מטופלות ומטופלים, גם ציורים ותצלומים עוברים התקפות, מצידם הקדמי ומצידם האחורי. וגם סרטים. התוקפים, לאחר שסיימו להתקיף, חוזרים להצילם. מראים לתפארת את מה שניצל. המצילים, לא אחת, מופיעים מתוך הערפל, לאחר התקיפה, כמושיעים. רצים מניצולים על ידיהם. איש לא ראה, איש לא שמע, שרגע או יותר, במרחבים ללא עדים, הם עצמם היו התוקפים, התוקפות. קשה מאוד לראות זאת. כמעט בלתי אפשרי. להיות נמענים מעוניינים בתדרים כה עמומים. המציל התוקף נמצא במרחב של אלבום המשפחה, בעיתונות, במוזיאון, בין דפי ההיסטוריה של תולדות האומנות, וגם בין דפי הפסיכואנליזה. בתוך עשרות תיאורי מקרה. וביון, תוקף מכיל, אינו מודע לתקיפה שלו דרך פירושיו. ביון מרוכז בחוויה שלו את המטופל כמתקיף, ואת עצמו כמיכל טוב, או לא מספיק טוב. בסרט מחזיק מסדרת הסרטים סוג בת, דוטר טייפ, האם הטובה דיה, זו המספקת את הסביבה המחזיקה לילדה, מונחים שטבע הפסיכואנליטיקאי הבריטי דונלד ויניקוט, נהדרת. מבעד לחלון הקדמי, שריפה במחולה, אב ובת, אמבולנס מספר 13, סירנות והסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני מבקשת להקרין את סרטי מחזיק או מציל תוקף. 2008, 9 דקות.
אני